טוב, אז שלום לכולם, שמי כנרת רביב, אני מפתחת פה בקבוצת CSI באקמאי. אני עובדת באקמאי כבר 4 שנים. יש לי ניסיון בביג דאטה באופן כללי מ-2013, עבדתי מדוק ומאפרידוס, ואז עברתי לספארק, ובעיקר עם ספארק כרגע. לינק ללינקדין שלי, אני אשמח לכל שאלה, עצה, וכדומה. אוקיי, נתחיל עם איזשהו אינטרודקשן קצר. אז זה הארכיטקטורה שלנו. כמו שהרי ויוליה הציגו בהתחלה, יש לנו איבנטים שמגיעים מהאדג' של הקמיים, מגיעים לאיזשהו גטווי של CSI, ואז מתחיל איזשהו פייפליין שנשמע בסופו של דבר בבלוב סטורג' והמטה-דאטה של הדאטה הזה נשמר בקפקה. עכשיו, מי שקורא את זה לאפליקציות ספארק, ואנחנו נתמקד היום בקונקשן הזה בין ספארק לבין הדאטה סורס שלנו. אנחנו בעצם היינו צריכים לממש דאטה סורס, מכיוון שהדאטה סורס שלנו מורכב משתי הקומפוננטות האלה. זה לא בלוב סטורג' וזה לא קפקה, זה קומבינציה של שניהם. וככה נראה בעצם האינפוט שלנו. יש לנו בקפקה messages, שכל message מכיל path לבלוב סטורג' ועוד כל מיני properties על הפייל הזה, והדאטה עצמו נשמר בבלוב סטורג'. לא יכולנו לקרוא ישירות מהבלוב סטורג' מכיוון שהוא מכיל גם corrupted data, כל מיני ג'אנק, דופליקציות וכדומה. המקור שלנו לדאטה זה הקפקה עם רפרנסס לבלוב סטורג'. אז קצת היסטוריה על הדאטה סורס, על הגרסאות של הדאטה סורס, כדי שנהיה רגע מיושרים על הטרמינולוגיה. אז יש לנו את דאטה סורס V1 בגרסאות של ספארק שהן מתחת ל-2.3. ב-2.3 כבר הוצג דאטה סורס V2, ובספארק 3 זה עדיין דאטה סורס V2. ה-APIs מאוד השתנו בין 2 ל-3, הם עדיין לא סופיים והם עדיין בפיתוח ויכולים להשתנות. אז בגדול דאטה סורס V2 היה לנו גם בספארק 3 וגם בספארק 2, וזה API שממשיך להתפתח. אז קצת על ספארק דאטה סורס. אז בעצם ה-API הזה מאפשר לספארק לקרוא דאטה מכל מיני סורסים. אז יש לנו את הסורסים הסטנדרטיים יותר שהם בילטין בספארק, כמו פרקט וג'ייסון. יש לנו סורסים של third parties שבעצם מימשו בעצמם, כמו קסנדרה לדוגמה. ואם אנחנו רוצים ליצור את הדאטה סורס המקוסטם שלנו, אנחנו נממש את ה-API הזה ונשים את הפאקג' והקלאס ניים של הקלאס הראשי, שתכף גם נדבר עליו קצת. אז פה לדוגמה, קראנו לו לדאטה סורס שלנו קפקה בלוב דאטה סורס, כי זה בעצם קומבינציה של שתי הקומפוננטות האלה, והפאקג' שזה קום אקמאי CSI וכו'. אוקיי, אז נעבור על ה-API של הדאטה סורס. נעבור עליו ככה בקצרה, ואני יותר אתמקד באימפלמנטציה. כשאני התחלתי בעצם לפתח את הקונקטור הזה, היה לי מאוד מאוד חסר דוקומנטציה ברחבי הרשת, כמעט ואין, במיוחד שמדובר על סטרימינג. ובגדול, כאילו הסורס קוד של ספארק והדוקומנטציות, בתוך הדוקומנטציה בקוד היא, סך הכל היא אחלה, היא בסדר גמור, אבל כשהייתי רוצה לראות איזושהי דוגמה, איזשהו משהו כדי שאני אבין שהבנתי נכון, לא מצאתי. בגלל זה גם ככה קצת בער בי לעשות את ההרצאה הזאת, כדי לשתף את הידע הזה. אנחנו פיתחנו את הקונקטור הזה שעבר אבולוציות במשך כמה חודשים, והתכנסנו לזה משהו יציב ועובד, ואמרנו, אוקיי, בוא נשתף את הידע הזה, שאני מקווה שגם יעזור לעוד אנשים. טוב, אז נעבור על הפלואו של הקלאסים של ה-API, בגדול. יש לנו את קלאסים שרצים בדרייבר,
קלאסים שרצים ב-Executors. אנחנו נתחיל מ-Table Provider, זה בעצם הקלאס הראשי, שמי שמממש אותו, זה בעצם מהווה את ההצהרה מול ספארק, שיש פה Data Source. הוא פותח Table, Table זה מייצג Structured Data, תכף גם נדבר על הפונקציות הראשיות המרכזיות שיש בכל קלאס כזה. הטבל, אוקיי, אנחנו היום, רגע, נדבר על read, לא נדבר על human write. במידה ואנחנו בעצם מממשים read, הוא פותח scan builder שפותח scan. scan בעצם זאת הפעולה כאשר שקורית, הפעולה הלוגית שקורית כאשר אנחנו קוראים דאטה. מתוך הscan, אצלנו ממשנו שתי אפשרויות, batch ו-micro-batch. יש גם את ה-continuous stream. וכל אחד מהם בעצם פותח בסופו של דבר רשימה של פרטישנים. כל פרטישן עובר סריליזציה ל-executors, וכל פרטישן פותח רידר, כל רידר, כל פרטישן כזה זה טאסק של ספארק. אוקיי? הרידר הזה ניגש לדאטה עצמו וקורא אותו. אוקיי. אז נעבור עכשיו שוב קלאס-קלאס, זה הפלו הראשי. בקלאס הראשון, Table Provider. אוקיי, אז בעצם כשיוזר פותח, רוצה להשתמש בדאטה סורס, הוא מביא רשימה של אופשנס. האופשנס האלה מחלחלים לדאטה סורס דרך המאפ הזה. כלומר, ספארק דרך התשתית שלו מספק לי את האופשנס של היוזר. זה פונקציה ראשונה, ראשית שיש בטייבל פרוביידר, שבסופו של דבר פותח טייבל. אוקיי, בטייבל אני מגדירה מה היכולות של הדאטה סורס. אלו רשימת היכולות. אצלנו ממשנו batch read ומייקרו batch read. יש פה עוד יכולות כמו write וכדומה. סקן בידר פחות מעניין. נעבור שנייה לסקן. אז פה בסקן בעצם אני אומרת, בכל סוג של ריצה, batch, macro batch, continuous stream, מה אני מחזירה? אז אנחנו לא ממשנו את ה-continuous stream, ממשנו רק את ה-batch ואת ה-macro batch, וכל אחד מהם בהתאמה מכילים את הקלאסים מימין לסקן. אוקיי, אז הפונקציה הראשית, זאת שבעצם מממשת את הלוגיקה של הפרטישנינג, גם בבאץ' וגם במקרו-בט סטרים, זה בעצם ה-plan input partitions. בכל איטרציה, הפונקציה הזאת נקראת, ומתכננת את הפרטישנים שירוצו באיטרציה. במקרה של סטרים או בבאץ', בבאץ' אחד, במקרה של באץ'. בסטרים יש עוד פונקציות, כל מה שקשור לניהול האופסטים, ולזה אנחנו נגיע יותר מאוחר. אוקיי, באינפוט פרטישן יש לנו דאטה, יש לנו פונקציה שנקראת preferred locations, וזה מדבר בדאטה לוקלתי. אצלנו זה פחות רלוונטי, כי הקומפיוט שלנו מופרד מהסטורג', אבל במקרה וזה כן רלוונטי, אז, וזה מניסיון גם מהעבר, זה משהו שמשפר מאוד מאוד פרפורמנס למשת הפונקציה הזאת. והפרטישן רידר, שבעצם פותח איטרטור מול הדאטה בעצמו, ומחזיר שורה-שורה מהדאטה סורס. אז יש לנו את הנקסט, שעובר לרקורד הבא, ויש לנו את הגט, שמחזיר רקורד נוכחי. זה בעצם המשמעות של הפונקציות האלה. אוקיי, בואו נדבר קצת על ניהול האופסטים בסטרים. אז מי שבעצם קלאס שמממש את הסטרים צריך לממש macro-batch stream. המקרו-batch stream מממש spark data stream, אז כל הפונקציות פה הן רלוונטיות. אז ה-latest offset מחזיר את האופסט האחרון הזמין. ה-plan input partitions שם מתוכננים הפרטישנים. ה-Create Reader Factory זה איזשהו פקטורי שמייצר את הרידר, פחות מעניין. נעבור רגע ל-API התחתון. Initial Offset, זה בעצם הפונקציה הזאת נקראת כאשר אין לנו צ'קפוינט.
כלומר, בכל איטרציה, הסטארט אופסט והאנד אופסט מחושבים. מאיפה הסטארט אופסט מתחיל? כשאני מתחילה נניח סטרים חדש, או בכלל כל איטרציה, היא נלקחת מהצ'ק פוינט, אבל מה קורה אם אין לי צ'ק פוינט, אפליקציה חדשה לחלוטין? אז באינישיאל אופסט אני ממשת את הלוגיקה שמאיפה הסטארט שלי מתחיל. הדיסיריליז אופסט בעצם עושה דיסיריליזציה מהצ'ק פוינט ללייטסט אופסט של האיטרציה הקודמת, קומיט. הקומיט הזה נקרא, אוקיי, בגדול הקומיט הזה נקרא כאשר כל הפרוססינג של אותו מייקרו-בץ' מסתיים. כלומר, אני קוראת, עושה plan input partitions, הפרטישנים שלי executed באקסקיוטרים, הפרוססינג נגמר, יש סינק, ואז הקומיט הזה נקרא. כוכבית, הקומיט הזה לא נקרא ישר אחרי הסינק, הוא נקרא בתחילת המייקרו-בץ' הבא, אז זה יכול קצת ליצור בעיות. זה התפקיד של הקומיט הזה. הסטופ, כשאני מורידה את הסטרים, כשאני רוצה לשחרר ריסורסס, אז הסטופ הזה נקרא. אוקיי, בואו נחזור עוד פעם לניהול האופסטים. אז שבעצם שיש לי סטרים חדש ויש לי איטרציה ראשונה ואין לי צ'ק פוינט, אז האינישיאל אופסט נקרא. אז הסטארט אופסט שלי מחושב, הלייטסט אופסט שלי נקרא והאנד אופסט שלי מחושב, ואז מה שקורה בצ'ק פוינט דירקטורי של ספארק, תחת הספרייה של אופסט, הלייטסט אופסט נשמר, והשם של הקובץ זה המייקרו-בץ' איי-די. עכשיו מגיעה איטרציה נוספת וכבר יש צ'ק פוינט, אז בעצם אנחנו עושים דיסריליזציה מהצ'ק פוינט לוקיישן, והאנד אופסט של המייקרו-בץ' השני שוב מחושב. אוקיי, זה פחות או יותר האופסט מנג'מנט בגדול. אוקיי, בוא נעבור הלאה. אוקיי, אז עברנו ככה בגדול תיאורטית על ה-API, עכשיו אנחנו קצת נספר איך הכלנו את ה-Use Case שלנו על ה-API. אוקיי, שוב אני מזכירה, ככה נראה האינפוט שלנו, הקבצים מאוחסנים בבלוב סטורג', המטה דאטה, פסים, רפרנסים לפסים, נמצאים בקפקא טופיק. כשאנחנו רוצים להשתמש בדאטה סורס שלנו, ככה זה נראה פחות או יותר, ספארק נקודה ריצטים, סטרים, פורמט, הפס, למימוש לטייבל פרוביידר, ואז אני מעבירה כל מיני אופשנס, מעבירה אופשנס שקשורים לקונקשן לקפקא, מאיזה טופיק אני רוצה לקרוא, גרופ איי-די, בוטסטראפ סרוורס, סרוורס וכדומה, כל האופשנס שמעבירים לקפקא אפשר להעביר גם פה. יש לי גם אופשנס של הקונקשנס בבלוב סטורג' של אותנטיקציה וכדומה, וגם את זה אני מעבירה פה. ואז יש לי אופשנס שקשורים יותר לניהול של הפרטישנינג ואיך אני, של קפקא, ואיזשהו פלג, קונקטור נאם, שאני שומרת בתוך הקונקטור כל מיני פרמטרים, כמו אקומולטורס וכו', וזה בעצם הפרפיקס שאני קוראת בעצם הפלג שאומר לי, אוקיי, זה שייך לאפליקציה הזאת. אז בואו נעבור רגע על הפלו המרכזי. אז יש לנו את הטייבל פרוביידר, שזה בעצם נקודת הכניסה שלי לדאטה סורס. ואז אני מגיעה לבאץ' ולמקרו-באץ' סטרים. אז מה יש לנו בעצם בפלן אינפוט פרטישן? אז יש לנו בדרייבר, קונסיומר, קפקא קונסיומר, שבכל איטרציה מושך הודעות. לפי איזושהי לוגיקה, יש איזושהי limitation, time-outים וכדומה, אבל בסופו של דבר אני מקבלת ליסט של הודעות, שכל הודעה מכילה path, עם הסייז של הpath. ואז אני מחלקת את הליסט הזה לפרטישנים, שזה גם סיפור בפני עצמו, שתכף אנחנו נדבר עליו. אז בעצם, יש לי בplan input partitions רשימה של pathים, אני מחלקת אותם לפרטישנים, ואז כל רשימה קטנה נכנסת לפרטישן, ובעצם אני פותחת באקזיקיוטר בכל טאסק
קליינט לבלוג סטורג' ואז אני קוראת את הדאטה, שורה שורה, והופכת אותו לאינטרנל רו של ספארק. לאחר שהמקרובץ' מסתיים, אנחנו עושים קומיט לקפקא. פה צריך לחשוב כל מיני נקודות, מה קורה שעוצרים את הסטרים באמצע, מה קורה שהקומיט נכשל, וכו' וכו' וכו'. יש לנו בקאפים לכל הסנריו, אז יש לנו צ'קבונטים שאנחנו מנהלים בעצמנו ווולידציות שאנחנו עושים בעצמנו. אבל בגדול זה הפלו הכללי, שאם הכל עובד חלק, זה עובד. אוקיי, בואו נדבר קצת על כל מיני דברים שקשורים עם פרפורמנס. אוקיי, בגדול, יש לדאטה סורס API כל מיני APIs שדואגים לאופטימיזציות. כמו למשל, פוש דאון לאגרגציות, פוש דאון לפילטרים, פוש דאון לקולום פרונינג וכדומה. אז אם הדאטה סורס שלכם תומך באחד הדברים האלה, אז מומלץ לממש. דאטה לוקליטי, שוב, אם הקומפיוט והסטורג' שלכם לא מופרד, אז גם פה כדאי להתחשב. דאטה סקיפינג, אז אנחנו למשל הכנסנו איזשהו פיצ'ר של TTL. היוזר יכול להעביר באופשנס אופציה של TTL, נניח 3 שעות, ואז כשאני מתכננת, אם נגיד יש קו קלג מאוד גבוה, אבל ההודעות שהן משנות יותר מ3 שעות כבר לא מעניינות אותי, אז במקום לפלטר אותם ברמה הלוגית אחרי שאני קוראת את הדאטה, אני מלכתחילה בכלל לא אכניס אותם לליסטים, בכלל לא אכניס אותם לפרטישנינג. אז יש לנו בפלנינג פרטישן, אנחנו מתחשבים למשל ב-TTL, ואז אני חוסך את IO בשלב יותר מאוחר. ולהימנע מדאטה סקיו, שבעצם אנחנו רוצים לחלק את הפרטישנים כמה שיותר זהים אחד לשני, הן בגודל והן במספר הקבצים. אוקיי, אז אנחנו התחלנו, בואו רגע נתמקד בפרטישנינג. אנחנו התחלנו עם כל מיני אסטרטגיות בהתחלה, אז המטרה שלנו זאת יעילות ולהימנע מסקיו. אז הצורה הנאיבית זה לקרוא סינגל פייל פר פרטישן, לא כל כך טוב, כי יש לנו הרבה פיילים, יפתחו הרבה טסקים, ואז יש פה את האוברויד של הניהול של הספקים, של הטסקים, אנחנו רוצים להימנע מזה. אוקיי, אז אמרנו, אז בואו נגדיר בראש, דרך הגדרה של היוזר, מה הגודל פרטישן שאנחנו רוצים. אבל אז יוצא שמספר הטסקים הוא לא פיקסט, ויכול להיות מצב שאני לא אנצל את הקורים שלי, את הריסורסים שלי באופן מלא. אז הגענו לאיזושהי קומבינציה שבעצם אני מקבלת מראש את מספר הטסקים שאני רוצה להריץ. נניח שיש לי 400 קורים מזמינים, אני רוצה בעצם באיזשהו פקטור שמספר הטסקים הטוטלי שלי בהנחה שהם באותו גודל, יהיה איזשהו פקטור של מספר הקורים שלי. אז יש לנו איזשהו אלגוריתם שבעצם מחלק את הקבצים האלה ככה שהם יגיעו בסופו של דבר למספר טסקים מסוים ושכל הפרטישנים יכילו פחות או יותר אותה כמות קבצים ובאותו גודל טוטלי. אוקיי, עוד איזשהו משהו שנגיד הכנסנו בקונקטור, אז יש לנו כמה Spark Applications שקוראים מאותו storage account באז'ור, מה שגרם לנו לבעיות throttling, יש לנו איזשהו bandwidth מוגבל. אז בעצם הגענו למצב שאנחנו ביקשנו מהקונקטור, אז הפתרון לthrottling זה להוריד מקביליות של קריאה. אז יש מצבים שאנחנו נמצאים בלג גבוה, ואנחנו צריכים לנצל את כל הריסורסים שיש לנו. אבל יש מצבים שזה רוב הזמן, שאין לנו לגבוה ואנחנו נמצאים בשגרה, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו להוריד את המקביליות. אז בעצם, בהתאם ללג, אנחנו עושים טרקינג על הלג, ובהתאם ללג אנחנו בעצם, הקונקטור מחליט כמה טסקים לפתוח. אז אוקיי, אז נניח אני בלג נמוך, תסתפק ב-300, אני בלג גבוה, תפתח יותר.
וככה בעצם אנחנו מורידים את המקביליות של הקריאה מאותו storage account, כאשר כמה אפליקציות Spark קורות במקביל. זהו. כן, שאלות. כן. אני רואה שאת הסטורג' אתם משתמשים באג'ור, כלומר, פולי מנג' בילוב סטורג' בכל הקומפיוטר עשיתם לבד פרופרי, זה גם כתבתי קלאסים, הרבה מאוד קאסטום, השאלה היא כזאת. אני מניח שבפול אמזון היה אפשר להשתמש בפולי מנג' גם ספארק, גם כל ההי, כלומר, יש לך קטע שהיה ניתן לעשות את זה בלי לכתוב קלאס אחד פרופרי, אז שאלה למה הלכתם על זה? לא. מחיר של הקלאב? לא. או ונדר וואק, או סיבה אחרת? לא, האמת שזה לא קשור. את הדאטה סורס הזה היינו צריכים לכתוב גם אם משתמשים ב-S3, הקפקא שלנו managed ב-confluent. כלומר, מה שאנחנו ממשנו פה, אוקיי, השאלה הייתה, רגע, אם היינו רצים באמזון, אז בעצם יש איזשהו managed... לא, השאלה היא למה כתבתם דברים לבד? כלומר, מה הייתה הסיבה לא להשתמש בדברים מוכנים? אין מוכנים. אין דאטה סורס שבעצם... מקמבן את שתי הקומפוננטות האלה של קפקא ובלוב סטורג' זה יכול להיות כל... אז כן. בלי קפקא. באופן כללי זה מחיר וסקייל. רוב הדברים שהם בילטים כבר מוכנים, הם לא מצליחים לעמוד בסקייל שלנו, ומה שמצליח המחיר מטורף. לא, לא, זה לא קשור. אני צריכה להגיד לספארק איך לקרוא מהקומבינציה הזאת שהמטה דאטה אני נמצא במקום אחד והסטורג' במקום אחר. הבנתי, אתה אומר כל ארכיטקטורה, הכל, הבנתי, זה ש... מחיר סקייל ואולי ונדר לוק, זה אלה סקייל. אז כן, זה מחיר יכולות, ביג דאטה וכדומה. גם בעצם חלק מהארכיטקטורה שלכם, הלג האחרון אוקיי, השאלה הייתה למה חלק מהארכיטקטורה שלנו הוא ingestion בספארק וחלק לא. אז זה תלוי ב-use case, מה שיוליה עושה, בעיקר קריאה כתיבה עם partitioning, כלומר אין פה לוגיקות machine learning או רולים או משהו כזה מסובכים, אז לא ראינו צורך בספארק. כלומר, מה שיוליה אחראית עליו זה לשמור את הדאטה. היא מקבלת בקשות שהן לא structured וכו', והיא בעצם עושה סדר. והמוצרי אנליטיקס שלנו, ששם בעצם הלוגיקות הכבדות קורות, הן ספארקיות. והסיבה הנוספת גם, שכשאנחנו מריצים Java applications, שהם יחסית קטנים, זה multi-services, שמאוד קל לעשות להם scale up, scale down, הזרימה של דאטה שלנו הוא מאוד לא אחיד, מה שדיברנו עליו, שזה 10 ג'יגאבייט לשנייה, זה מה שכמו שאומרים, בזמן הרגוע, בזמן לא רגוע, אנחנו מקבלים הרבה הרבה יותר, פי 10 ולפעמים גם פי 20 ופי 30, גם אם יש איזשהם אירועים שהם ברשת ויש פתאום טראפיק הרבה יותר מטורף. התקפות, גם כן. גם אם יש התקפות, שאז בכלל הדברים קופצים. אז העניין של מסוגלות לעשות סקייל אוטומטי ומאוד מהיר לאפליקציות שהן אפליקציות של ingest pipeline היה קריטי. ולכן המיקרוסרוויסס טובים בג'אווה היה פה הרבה יותר טבעי. האפליקציות בצד של אנליטיקה, שיש שם גם קצת פחות לחץ על near real time וגם יותר זמן לעיבוד וגם המשין לורנינג שם והחלק של האנליטיקס היה הרבה יותר חשוב, נכתבו בצורה הרבה יותר טבעית של מספר. כן. לא הצלחתי להבין למה בעצם ספארק לא צריך את קפקא פה. זאת אומרת, כל המידע נמצא בבלוג. למה אנחנו לא מורידים את הספארק על הבלוג סטור בהנחה ששמרתם את האיבנטים על פי אינג'סט טיים, אז אתם יודעים על כמה כן. רצתם ועל מה לא רצתם? אז בבלוג סטורג' כן, שמרו כל הדאטה ועוד דברים. טרנזקציות שנכשלו, corrupted data וכדומה. כלומר, מה שבעצם... אוקיי, יוליה. אז כשאנחנו דיברנו לפני זה על על הקפקא וטרנזקשן מנג'מנט, אז אני אמרתי שיכולים להיות הרבה מאוד מצבים שהטרנזקציה נכשלת.
ברגע שהטרנזקציה נכשלה, זה לאו דווקא בהתחלה. יש מצב שאנחנו הספקנו לעשות קונסיום, התחלנו לעשות פרוצסינג, אנחנו כבר כתבנו דברים בבלוג, אבל לא סיימנו, אנחנו לא נלך למצוא את זה ולמחוק את זה. זה הרבה זמן והרבה עבודה, וגם כל קריאה מבלוג זה בעצם עולה לנו כסף. אנחנו ניתן לרטנשן לתקן, למחוק את זה, ובריצה הבאה אנחנו שוב נעשה פרוססינג ושוב נכתוב לבלוג. ורק הרפרנס שנמצא בתוך הקפקא זה הקומיט, ורק הלינקים שנמצאים בתוך הקפקא מבטיחים לנו שהדאטה שלשם זה מצביע, זה הדאטה הסופי ואין בה דופליקציות, ולכן כל הקריאות של הדאטה הן דרך הקפקא קודם כל. אני, בשביל לנהל את הדברים האלה במקביליות ולנצל את המקביליות, אנחנו בדרך כלל כותבים לא קובץ, לא שתיים, ולרוב גם לא עשרה במקביל, כן? אז מתוך עשרה, רק אחת יכול להיכשל, תשע נכתבו ואחת נכשל, אבל מה עושים במקרה הזה? זהו, זה דאטה שהיא חלקית, אנחנו או אמורים להיות מוכנים לוותר על 10% מהדאטה ואנחנו לא, או אמורים להיות מסוגלים ומוכנים לספוג את הכפילות, שזה גם לא המקרה. אז אנחנו היינו חייבים לבצע קומיט שהוא קומיט חטף נטו, אנחנו קוראים לזה, לא אנחנו, קפקא קורא לזה אטומי קומיט, כן? ברגע שאנחנו סגרנו את מה שעשינו לו קונסיום, ואת מה שכתבנו זה מתבצע בפעולה אטומית, זאת החתימה שלנו, שכרגע הדאטה שהרפרנס עליה נמצא בתוך הקפקא, זה דאטה שהוא נקי ודאטה שהוא שלם. ומה המחיר שאתם משלמים על זה שאתם פותחים בעצם קונקשן לקפקא, מקבלים, קוראים את המטדאטה ורק אז חוזרים, כמה יש לזה איזשהו... זה יחסית לקריאות וכתיבות בבלוג, זה זניח ברמה של, אני אגיד לך, כל הקונסיומים מהקפקא זה בדרך כלל חלקי כמה מילי שניות, 200-300 מילי שניות, וגם הקומיטים של הקפקא לוקחים מילי שניות, וקריאות וכתיבות מהבלוב זה שניות, ובאפליקציה של אגרגציה זה אפילו כמה דקות, כן? אז זה לא... מה הכתיבה והקריאה, גם פתיחה של, של קובץ ותחילת כתיבה שלו, זה, יש לזה עלות והיא לא מבוטלת. שאלה לגבי ההנחה של הקבצים שניסיתם בעצם לשכלל את איך לעשות את האופטימיזציה, יש שם איזו הנחה שסוד בסוף שהעבודה על הקבצים מאוזנת, שלא בקובץ מסוים, כי בסוף עשיתם אותם בגדלים, זהים, אם אני מבין, שמתאימים לסקל, אז עדיין יש איזו הנחה שהם יכילו את אותו דאטה, או שזה לא יגרום לאפליקציה או ללוגיקה, ואחורה להתנהג אחרת, נכון? אתה מדבר על הפרטישנינג? כן. אוקיי, אז הפרטישנינג לא מניח גודל זהה של קובץ, אנחנו לוקחים בחשבון גם את הגודל של הקובץ, וגם את מספר הקבצים, הוא כן מניח שהדאטה בתוך הקובץ הוא זהה, סך הכל זה structure data, וזאת הנחה שהיא סבירה. כלומר, אין לנו שורות קצרות, שורות ארוכות, סך הכל זה שדות קבועים שממלאים אותם. בסקאלה. דאטה סורס צריך לממש בסקאלה או בג'אווה? לא, מהקפקא עצמו זה ג'ייסון. ג'ייסון טהור, ובקבצים עצמם זה דיבר? זה אברו. אתם שומעים את זה כאברו? כן. ואיך אתם מתמודדים עם נושא של דאטה ישן ודאטה חדש? מבחינת הסכמה? הסכמה רג'יסטרי או ורז'נינג?
אוקיי, אז הסכמה עצמה, כלומר, יש לנו דיפולטים. אנחנו לא מוחקים שדות אף פעם. אנחנו רק מוסיפים. מקסימום שדות ישנים, אנחנו פשוט משאירים אותם ולא ממנים אותם. ושדות חדשים, יש לנו דיפולט. אוקיי. כן, יש לנו לצורך העניין את הפוינטר של הגרופ איידי בקפקא, נופלים לשבועיים, בי דיפולט אחרי שבוע גרופ איידי זה נמחק, אבל לא משנה, אבל נניח שהפוינטר עדיין קיים, אנחנו פשוט ממשיכים למקום מאותו מקום שעצרנו את את המטה דאטה, ואז ניגשים לבלוק סטורג', אתה שואל על ריטנשן? הוא לא יכול להיות שונה. כלומר, אוקיי, אז נניח האפליקציה תעביר סכמה חדשה. כלומר, יש לנו סכמה API בארכיטקטורה שלנו, שתמיד יכולה לשלוב את הסכמה הכי-עדכנית ופשוט להעביר אותה לקונקטור. כשהלג גבוה אתם עושים יותר ווקרים, אבל כשיש פוטלינג אתם עושים פחות. מה קורה אם יש גם לג גבוה וגם פוטלינג? זאת שאלה מצוינת. פונים לאז'ור ואומרים, אתם תראו לנו את הפרוט אליי. לא, כאילו, עשינו כל מיני פתרונות. פיצלנו דאטה סטורג'ס, שיהיה לנו כמה מקורות לקרוא. אבל כן, זה משהו שאנחנו עובדים עליו. פרמטרים מול אז'ור, כדומה. עוד חשבונות. כן. אוקיי, אז יש לנו שתי שיטות, יש לנו אפליקציות שרצות בסביבה של דאטה בריקס באז'ור, ויש לנו אפליקציות שרצות על AKS, על קוברנטיס. עוד שאלות? מה עם הדוג, יש לי כעבוד עם HDFS, השיטה שבספארק, כאילו... כן, אז באפליקציות רונפרם שלנו, אנחנו עובדים עם HDFS, כשעברנו לאז'ור, זה... החלטנו לעבוד עם בלוב סטורג'. למה? אני מניחה שעלויות. כלומר, מנג'ד HDFS הוא לא זול. אין יותר זול. אין יותר כזה דבר? לא, אין יותר זול. יש שם בי אחד ושתיים, זאת אומרת, מבחינת מהירות, מהירות של קריאה וכתיבה. אוקיי, אני לא יודעת, זו שאלה על הארכיטקטים שלנו. אתם יכולים להתמודד עם פערים בדאטה, סמפלינג במידה וצריך? לא, באמת שיש API כזה בדאטה סורס של סמפלינג, אם אני לא טועה, לא ממש לא אותו. אפשר לממש מי שרוצה API של סמפלינג. יש לכם בעצם, חילקת את זה לדרייבר ולאקסקיוטרים. עכשיו הדרייבר זה טאסק אחד שקורה מכל הפרטישנים של אותו טופיק ביחד, ואז מפצל לפרטישנים, או שגם הדרייבר הזה מחולק לסוג של טאסקים שכל אחד קורה מחלק מה... לא, דרייבר זה JVM, אחד שרץ בדרייבר, והוא עושה את התכנון, ואחר כך גם מנהל את הטאסקים, אז הוא עושה את התכנון של הפרטישנים, שולח אותם, עושה סריליזציה לכל האקזקיוטרס, ואז מנהל את הטאסקים מרחוק. אז כי הוא בעצמו, אתם לא שולטים על איך הוא קורא את המסג'ים בעצם, כאילו, אתם קוראים איזשהו קוד בעצם, לא שמסתכל על המסג'ים. כן, אנחנו מימשנו את ה-API, במימוש שלנו אנחנו פותחים קפקא קונסיומר, קוראים את המסג'ס, ואז לוקחים משהו אחר ב-API, את ה-input partition, שם שמים ליסט של פאפים, והוא שולח אותם ל-executors. אז הקפקא קונסיומר קורא מכל הקפקא טופיק, כל המסג'ים מתוכו. הוא מקבל קפקא טופיק אחד, קורא מסג'ס עד... שיש, עד שהקיו נגמר, או עד איזושהי תקרה שהמשתמש מעביר לו, מחלק את זה לפרטישנים ושולח אותם לאקזקיוטרס. עוד שאלות? אוקיי, אז קודם כל, תודה לכם שבאתם. אני רוצה להודות פה להרבה אנשים שעזרו למיטאפ הזה להתקיים. דבר ראשון, לטל, מביג פינס. שנמצא אותנו, לאקמאי,
שככה זרמה עם הרעיון ונתנה לנו את המשאבים, ל-IT, לניהול של המשרד, ליוליה, לחברים פה בקבוצה. וזהו, תודה לכם שבאתם. ‫אני לא יודע, אני לא יודע, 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 ‫אני לא יודע, אני לא יוד